יש קאבליס עושה לנו טוטוריאל, איזה כיף, איזה גבר, יש. אהלן חברים, מה המצב? אני ליאור קאבליס, ובסרטון הקרוב אני רוצה להראות לכם דרך מגניבה שאני אוהב להשתמש בה לכתיבה של תפקידי בס. באיזשהו אופן, הסרטון הזה זה סרטון המשך לטוטוריאל הקודם שהעליתי, שגם הוא מדבר על אותו נושא בדיוק, אבל זו טכניקה שונה, ובואו ניגש לפרויקט ונראה על מה אני מדבר. אז בערוץ הצהוב יש את המיקרופון שלי, אתם יכולים להתעלם ממנו. בערוץ האדום יש לנו ערוץ תופים עם איזשהו תפקיד שכתבתי, שעוד מעט אנחנו נקשיב גם לו. ובערוץ הירוק יש לי פה איזשהו תפקיד בס שאנחנו עכשיו ניגע בו גם כן. אז מה הדבר הזה, מה הטכניקה הזאת באה להראות בעצם? הרבה פעמים שאני מגיע לפה לאולפן ובא לי לעשות מוזיקה, או שאני רוצה לכתוב איזשהו בייסליין שיתאים ויחמיא לתופים שלי, לפעמים אני קצת נתקע בעניין הזה של הריתמיקה, של הקצב של הבאס, כדי שהוא יניע לי את כל הקטע קדימה. אז דבר שאני מאוד אוהב לעשות, זה לפשט את הכל וככה לתת לו להיות מאוד מאוד ילדותי וקטן. למה אני מתכוון? אני אפתח קליפ של בר אחד בלבד בעצם, ואני אכניס אותו ללופ. עכשיו, כשפתחתי קליפ של בר אחד בערוץ של הטופים, אני אשיב פה רק קיק, ככה שיש לי בעצם בייס דראם שחוזר על עצמו ברבעים, ומיד נותן לי איזשהו מקצב של 4 on the floor. הדבר הבא שאני אעשה, אני אפתח קליפ זהה מתחת בתפקיד הבאס שלי, ואני אפילו במקרה הזה אבחר באיזשהו סקייל מרשימת הסקיילס שיש לנו פה, כי אין לי כוח לחשוב יותר מדי, אני אקח נגיד פא מינור, ועכשיו אני סתם אזרוק תו אקראי, ואתם כבר תראו למה אני מתכוון, אבל רק לשם ההדגמה, אני אניח פה איזשהו תו, ושימו לב שאם אני לוחץ על הקליפ התחתון, ואז על קומנד, ולוחץ יחד על הקליפ העליון, נוצר מצב מאוד מעניין, בו אני רואה את שני הקליפים, זאת אומרת את שני התווים, את המידע שיש לי בשני הקליפים, מופיע לי תחת view אחד, ואז זה מאוד נוח לעבוד ככה. למה? בואו נראה, כרגע יש לי פה את הבאס הזה, בואו ניתן לו קצת יותר בשר בנמוכים, וכבר עכשיו יש לי את הקיק כאן ואת הבאס כאן, ותכלס כבר עכשיו יש לי איזשהו בייסליין די מאוד מאוד מוכר. אוקיי, אז זה רעיון ראשון לבאס, אני אעשה לו דופליקייט, נשים אותו בצד, תכף ניגש אליו גם כן, נניח אותו כאן. בואו נכתוב רעיון נוסף. אז שוב, אני לוחץ על הקליפ התחתון, קומנד, לוחץ על הקליפ העליון, ובואו נשחק עכשיו עם ריתמיקה קצת אחרת. אני בעצם משחק עם התווים ומנסה להושיב אותם בצורה מעט שונה. אז נגיד במקרה הזה, בואו ניתן לזה אולי איזשהו סווין כזה, קצת נתקע. אוקיי, גם כן נחמד, יכול לעבוד. אופס, סליחה, לקחתי את כל הקליפים, נניח אותו גם כן כאן, ובואו נפתח קליפ נוסף, אפילו בואו ניקח את אותו אחד ונפתח אותו, ואני אפילו אוסיף תו ביניהם, ואז אני יכול לראות שביחס לקיק אני בעצם לא מתנגש. שבמקרה הזה, אם אני ארים את ה-BPM, זה כבר יהיה ממש וייב של פסייטרנס. אוקיי, אבל נחזור ל-BPM המקורי. אז כרגע נושיב את הדבר הזה כאן, ובואו נכתוב עוד תפקיד בס אחד. נעתי גם כן את הקליפ הראשון, נניח אותו כאן. ובמקרה הזה בואו נשים אותו פה בסוף. אני יכול אפילו לשנות את זה לטריפלט, את הגריד, וממש לשחק עם זה ברזולוציות קטנות יותר, גבוהות יותר, וממש להזיז את התווים כאהבת נפשי. אבל כל עוד אני רואה את הקיק ביחס אליהם ברזולוציה מאוד קטנה של רבע, הרבה יותר קל לי, באופן אישי לפחות, לבוא ולכתוב את התפקיד הזה ולדעת שהוא יניע אחרי זה ברחבה ויעשה את העבודה כמו שצריך. זה מגניב דווקא על הטריפלטים. אז עכשיו, אם אני אקח את תפקידי הבאס האלה ואני יושיב אותם על טופים קצת יותר בועטים ויותר מוכנים, אני אראה שהדבר הזה מאוד מחמיא אחד לשני. למה הכוונה? בואו ניקח את הבאס הראשון ואני אכניס אותו פה לאיזשהו לופ יחד עם הקצב הכולל שכבר הכנתי לנו ונראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, זו דוגמה אחת. בואו נעיף את זה מפה, נמחק, כי לשם ההדגמה אפשר למחוק. דוגמה נוספת, זו הדוגמה הבאה. אוקיי, דוגמה שלישית, זה הדוגמה שהייתה בווייב של פסייטרנס. והדוגמה האחרונה, זה בעצם הדוגמה טריפלטים שעשינו עם אין סווין כזה מגניב. עכשיו כמובן שעם הדבר הזה אתם יכולים לשחק עם תווים למעלה ולמטה, במקרה הזה השתמשתי די בתו אחד לבאס, אבל אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים,
ואין לזה סוף לטכניקה הזאת ולאן שיכולה לקחת אתכם. אתם יכולים בשלב מסוים, אתם מרגישים שזה קצת משעמם אתכם, לפתוח את הכתיבה לשני ברים ויותר, ולהגיע לבייסליינים מאוד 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 מעניינים ומתקדמים, שאני באופן אישי לא הייתי מגיע אליהם בדרך אחרת, אם לא הייתי מפשט לעצמי את זה רגע, וגורם לטרק להיות ערום, שיש בו רק את הקיק ואת הבאס, ואז אני יכול לכתוב מה שבא לי. אז אני מאוד, מאוד מקווה שהטיפ הזה יעזור גם לכם במוזיקה שלכם, במידה ויש לכם שאלות, טענות או מענות, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה אישית, או לכתוב לי פה למטה בתגובות, ואני אענה לכולכם בשמחה, ובכיף גדול, ונתראה בסרטון הבא חברים, יאללה ביי! יש, קאבליס עושה לנו טוטוריאל, איזה כיף, איזה גבר, יש.